הפעם תעשו את זה, הפעם היא תזוז והיא תזוז והוא יזוז ואתה תשב. אוקיי. היום הסתבכנו עם זה באופן שקשה להסביר אותה. שלום המפקד. שלום המפקד? כן. אולי אני יישב, יאיר, אולי אני יישב ישר פה, זאת אומרת, כי אני לא יודע מה הבא, אין לי כיסא כבר. שלום קופץ, מה שלומך? שמי הפלאפון הזה? שלי, שלי, אור, תודה רבה. שנה טובה לכולם, שנה טובה. שנת תשנ"ו, די, להירגע, רבותיי. תשנ"ו, אתה מבין, או שחלק אומרים את זה, תשנו, תשנו, לא יודע. זה כמו שהיה שנת תשמ"ד, כולם פחדו מהאותיות האלה, תשמ"ד. אני אמרתי, חייב לברר מה זה התשנ"ו הזה. פתחתי את כל המקורות, חיפשתי בזוהר הקדוש, ומסתבר שתשנ"ו זה ראשי תיבות של תביא שני נס ותערבב. אפרופו ערבובים ולשתות, איך עבר עליך חג? דווקא סבבה, יצא לי להכיר איזו בחורה חדשה, חמודה, מתנחלת. מתנחלת? מתנחלת, הכרנו וזה, דיברנו, החלפנו טלפונים וזה, ואז אמרתי לה, תגידי, מה את עושה יום שישי בערב? אז היא אמרה לי, אני שוכבת מתחת לטרקטור, רוצה לבוא? אז אמרתי, תשמעי, לא אכפת לי לשכב איתך, את יודעת, כל ישראל חברים, אבל מתחת לטרקטור כל השבת? אז היא אומרת לי, אין בעיה, בשביל 15 שקל אתה לוקח ערבי שיעשה את זה במקומך. אגב, אנשים שטוחים, אתה יודע שנורא רזית מ... רזיתי? בשלושה שבועות מאז שהיית פה שלושה, כן? כן, האמת שהרבה אומרים לי את זה, אני גם... ליתר ביטחון, עשיתי בדיקת איידס, אתה יודע. עשיתי, עשית פעם, עשיתי גם בדיקות איידס, שלונסקי. זה מפחיד, זה מפחיד. באה לך אחות רוסייה שמנה, ג'ינג'ית, 2 מטר בלי להגזים. נעמדת מולך, מוציאה מחט כזה, מזרק עם מחט, 0.5 מטר מחט, פלדת אל חלד כזאת. אתה אומר לה, בבקשה, בבקשה, אל תחייבי לי. היא אומרת לך, דה, דה! אתה מתחיל לראות את הדם שלך זורם לאיזה ג'ריקן 10. אתה אומר לה, זה הדם שלי, אני משתמש בו. היא אומרת לך, דה, דה. בכלל, אני אומר, אני צריך לחזור לקונדומים, כאילו, כל הבדיקות היית וזה, זה. משתמשים פה בקונדומים, חבר'ה? יש לך איידס או אין לך איידס בסוף? לי אין איידס. בגלל שהיא משתמשת, יצא עכשיו קונדום חדש, לונסקי, אני ממליץ עליו. קונדום ג'ינס, ראיתם בפרסומת? קונדום ג'ינס, מה יוצאו עליה לצעירים, אתה מבין? השלב הבא זה קונדום עם כתפיות. עם שלייקס כזה, אתה מבין? אחרי זה יהיה קונדום אוהל, אתה פשוט מתפשט, נכנס לאוהל, סוגר את הריצ'רד שלא יוצא אף פעם. והפיתוח החדיש זה קונדום משולב עם גלאי שקר. כאילו, אתה מקיים יחסים עם בחורה? אם היא מזייפת אורגזמה, זה עושה כזה טו-טו-טו-טו. מה עוד נדבר? לא, תמשיך, תמשיך עם הזיופים. הזיופים זה יפה. הזיופים, אתה יודע שזייפו גם את ההיסטוריה. היה סקר עכשיו על מה הנוער יודע על מלחמת יום כיפור, אתה יודע? ראיתי, היה. ספר לקהל. מדהים. היה בעמוד האחרון במערכת. כן, הם אמרו שהם לא יודעים נגד מי הייתה מלחמת יום כיפור, הנוער שלנו. הפרטים היה, רגע, קראתי את זה אתמול, שעשו סקר בקרב בני נוער, אלה שאתה משדר אליהם שלונסקי, והתברר שככה, שהרוב מכריע לא יודעים נגד מי נלחמנו במלחמת יום כיפור, שרוב מכריע חושבים שמנחם בגין היה ראש הממשלה במלחמת יום כיפור. מנחם בגין או רבין או... מנחם בגין היה המקום ראשון, ורוב מכריע חושב שאהוד ברק היה רמטכ"ל במלחמת יום כיפור. זה הסקר. אני חושב שזה דווקא טוב שהצעירים לא מעורים בהיסטוריה, כי ככה אפשר לשכתב אותה יותר בקלות. אפשר להתחיל להמציא, אתה יודע, להגיד כל מיני דברים כמו שמחתרת הלח"י הקימה את המדינה, ושביבי נתניהו ניצח את מלחמת ששת הימים לבד, וששושנה ארבלי אלמוזלינו היא אלופת אירופה לכדורגל בקבוצות, ושהרב בגד הוא מיס פברואר של פלייבוי, כל מיני כאלה. בכלל אפשר, אתה יודע, בכלל אפשר להגיד שהמדינה לא הוקמה ב-48 אלא ב-1776, ב-4th of July, ושפה זה בכלל קליפורניה, וזו התוכנית של ג'יי לנו, ואתה מדונה, וכולם פה אמריקאים, ואתה אומר, אם כולם אמריקאים, כאילו, אז באמת, מה אכפת אם הילדים שלנו לא יודעים אם היה מתי מלחמת יום כיפור? I think you're wrong, not everybody here is an American, but... Stop with the English. Stop, אני נסעתי עכשיו לירושלים, כל השלטים פה באנגלית, אתה מבין? הדבר היחיד שבעברית בירושלים זה הפתקים בכותל. וגם אותם עושים, יש עירייה, עירייה שולחת עובדים, עושים עם שפכטלים, מגרדים את הפתקים, שיהיה מקום לעוד פתקים. זה די מובן, יש יותר מדי פתקים בכותל, אתה מבין? כי יש לנו אלוהים אחד, סך הכל, רק. והוא מטפל בכל, אתה מבין? הוא קורא את כל הפתקים, הוא בוחן לב הנפש, הוא מאזין לכולם, הוא כמעט כמו נמרודי ומוזס, במובן זה. אבל יש עוד דרך, אולי זה יעניין אותך, וילו. כן. יש עכשיו, אתה יודע, אין מקום לפתקים יותר, אז יש עכשיו רבנים זריזים
עלו על שיטה, הם מוכרים אופציות לפתקים. כאילו, אתה בא משלם כסף, אתה קונה אופציה לפתק. אומרים לך שיהיה מקום, אתה תיכנס שורה חמישית, אבן שלישית, בינתיים אתה בסטנד ביי. אתה מבין, סבא שלי כבר 50 שנה בסטנד ביי לפתק בכותל. יש לו כזה פתק, אלוהים בבקשה תגרש את הבריטים מפלסטינה. לא הכניס את זה. פחות עכשיו הפלסטינאים יפסיקו לנסות לגרש אותנו מפלסטינה, לא? אני מקווה עם ההסכם שלום הזה שחתמו אתמול. אבל... תוכנית משודרת לחי, רק מוקלטת ביום חמישי, כן. חתמו בוושינגטון, לדעתי רבין, גם ראו את זה עליו היום, רבין לא רצה בכלל לבוא לשם, לוושינגטון, וגם ערפאת לו, היחיד שרצה את הטקס הזה, זה קלינטון, כי הרייטינג שלו בארצות הברית בירידה, אתה מבין, הוא היה חייב להביא כמה סלבריטיז לבית הלבן, כדי להעלות לעצמו את הפופולריות. זה כמו שאתה הזמנת אותי לפה. אותו עיקרון. הבנתי. אני שמח שהזמנתי אותך. גיל קופאץ', גבירותיי ורבותיי.